שלום. כאן פלג וזיו בסרטון חדש בפרק 2. ושם 2014. שאמרנו כי סרטון כל הזמן טלס ראנר. אף אחד לא מצליח פה, אנחנו עושים גלישה. הנה, אסף כאן גלישיים, ואנחנו מתחילים לגלוש. עם סופר, בזה עושים סופר כוח מי שרוצה לדעת. כן, אפשר לעשות פה, הכי כיף פה לעשות סופר כוח, כי אז אתם נראים פלג הפכתי אותו לצו. אתם רואים כמו שאתם רואים, קפצתי על זיו, עכשיו אני שולח עליו כמובן. אאו, איזה מניאק. ועכשיו אני מקום ראשון, כתוב 1 סט, כמו שאתם רואים. כמו שאתם רואים, נעקוף את זיו, נלך למהירות. כמו שאתם רואים, עכשיו פלג יקבל ממני זרם כזה שנקרא כמו תמנון כזה שהולך להרוג אותו. אוי לא. כמו שאתם רואים לא נפגעתי. מה? כמו שאתם רואים יש שיטה לעצור את זה. כמו שאתם רואים, מכיוון שהתמנון עושה את זה, אתם רואים אני רק גלשתי. כמו שאתם רואים, אני שם סוגר. אתם צריכים פשוט ללכת. כמו שאתם רואים, עקפתי את פלג. כמו שאתם רואים, עוד פעם אני מקום ראשון. כמו שאתם רואים, אתם רואים פה רק צו כזה. פספסתי. כמו שאתם רואים, אני מקום 1 סט. כמו שאתם רוצים וזה מגן. אם אתם חושבים שזה תינוק, גם אני חשבתי בהתחלה שזה תינוק. זה לא דומה לתינוק. אבל בסוף זיו הסביר לי שזה מגן. כמו שאתם רואים, עקפו אותי, אם אתם לא רואים, לא נורא. הם רואים 1 סט. לא, הם לא כמו רואים. שאתם רואים, קטי בקרחון. כמו שאתם רואים, אני ומישהו עקפנו את פלג. כמו שאתם רואים, אני מקום שני. כמו שאתם רואים, פלג לא מקום שני. כמו שאתם רואים, יש לי שיקוי מהירות. השיקוי D הזה זה שיקוי מהירות. אם אתם לא יודעים. רק עכשיו ידעת? לא. אמרתי לצופים. הנה, אתם רואים, זה יוצא מהירות. אתם רואים? פה מעבר לגבעות האלה, יש פה את קו הסיום, שהוא כמו נחל כזה. כמו שאתם רואים, עכשיו יש לנו בסה כזאתי. הנה, עכשיו אנחנו עולים וזהו, סיימנו את המקום. ניצחתי. הנה, כן, לא. גם אני. הנה, כתוב את ניצחתי לא מקום ראשון. והנה, אתם רואים, מקום שלישי, מקום ראשון. עכשיו אנחנו צריכים לקבל במופע אחר. עכשיו נעשה את זה עוד פעם. נעשה עוד פעם להחליק. מקווה שגם אתם תדעו רק אני, ג'ו. כמו שאתם רואים, כמו שאתם רואים, אני קיבלתי 1. אני קיבלתי 5. כמו שאתם רואים, אנחנו עושים את זה עוד פעם ונתחיל. הפעם נראה מי יזכה. לא בטוח שהוא יזכה. כן, כי... כמו שאתם רואים, שיט, פלג זה הזירה הכי קשה במשחק. טוב, בוא נעשה. לקח לי אתמול 18 דקות לעבור אותה. תקשיבו, זה המפה הכי טובה, זה המפה הכי פורט במשחק. כן, יהיה לנו ממש קשה לעבור אותה. כן, אבל לאיש הזה לא יהיה קשה לעבור אותה עם ניסה. פלג, לקח לי 18 דקות לעבור אותה, בסוף לנו 10 דקות. כן. אבל אולי נמשיך אותה גם בפרק הבא, לא ילך. כמו שאתם רואים, המטרה עכשיו היא לקחת כמה שיותר כסף. אם לא לוקחים כלום זה גם לא נורא. כן, אתם רואים, אני לא לקחתי כלום, זה לא נורא. לא קורה כלום, העולם זה קורה. כמו שאתם רואים, עכשיו הם מקבלים... אסור לדרוך בלבה. מי שדורך בלבה הוא כאילו... קיבלתי. דורכים בלבה. כמו שאתם רואים, עכשיו יש מפלצת שתוקפת אותנו. כן, אנחנו צריכים לעבור אותה ככה. היא לא כל כך קשה, זה לא... הנה, אלה עם החרבות. אלה סתם. צריכים לקפוץ מעליהם ואז עוברים אותם. מה זה, איך עברתם את זה כך מהר? הנה. פשוט יש פה קשרים. אנחנו צריכים לעבור. וואי, אתם עוברים את זה מהר. לא משנה. וואי, תסתכל איפה הוא, אני לידו. הוא נפל.
אתה רואה אותו? בואו, זה סיוט אם נופלים הכי למטה. כן, עקבתי אותו. זה האמצעי, אתה יודע. עלק אמצעי. עכשיו זה פה האמצעי. כן, זה אותו דבר. זה אותו דבר, אתה לא יודע. טוב, עשיתי טעות, יכול להיות אותו דבר. גם פה זה אותו דבר. מה אמרת? לך לאמצעי. לא. תמיד מה שאני אומר זה לא נכון. שיט, אני הייתי את הקביצה. וכמו שאתם רואים, זיו קפץ עליי. הוא זרק לי תרנגולת. יש פה המון לבה, ואסור לתת... כמו שאתם רואים, עכשיו סופר קמיקרן. זה הגלישה הזאת. עכשיו אתם גולשים. רגע, לא עברתי אותו. גולשים. הנה, פה גולשים. יש פה עוד גלישה. המטרה שלכם היא בינתיים לא לעשות כלום. אתם אמורים לעבור את זה. פשוט אמורים לעבור את זה. כמו שאתם רואים, יצא לי שיקול מיקוד. אוי, לא, עכשיו יש לנו משהו מעצבן. כן, זה הכי מעצבן בכל המפה. לא, זה לא הכי מעצבן בכל המפה. יש אחרי זה אחד הרבה יותר מעצבן. זה השני הכי מעצבן בכל המפה. כמו שאתם רואים, צריך שיטה כדי לעבור את זה. כן, כמו זיו. אני עברתי רק את הראשון. אני בשלישי. שיט, אתם רואים? זה קשה מוות. אני רגע סיימתי את הרביעי. שיט. עכשיו וואי, הסתכל איפה הוא פלג. אל תדאג, הוא ייתקע בראשון הכי קשה. זה ברור שהוא ייתקע בראשון. אני ראיתי שהוא בראשון, הוא בראשון עכשיו. הוא תקוע להרבה זמן. הכי קשה? כן. שיט. לא, כמו שאתם רואים, זה מזלים לנו. שיט, מה זה? יש לי קבוצה אחת. שיט, כמו שאתם רואים, הוא עבר את זה. כמו שאתם רואים, עוד מעט הולך להיות לי איש מציג. מה שאתם רואים, הוא ספורט קניות, כאילו אנחנו... כמו שאנחנו רואים. לעבור את הכל. ולנצח גם. בלתי אפשרי איפה שאני. פלג הוא סיים. הנה, כמו שאתם רואים, עכשיו יש לי איש מציג. הוא המלך של הנה פלג. הנה היית פלג. היית? חזרתי אחורה בשבילך. אוקיי. הנה אתם רואים, הוא ניצח. הוא חזק, הוא טוב. אנחנו למטה, כל המפסידים למטה. אתם רואים? כמו שאתם רואים עכשיו, אנחנו יחסים. אדום 3. רגע, בוא נראה כמה זמן צילמנו. צילמנו 8 דקות. כמו שרואים, עכשיו אני ופלג נצא מהזירה. טוב, זיו, אנחנו לא יכולים להספיק בזמן הזה. כמו שאתם רואים, עכשיו אני פותח זירה. כן, הוא פותח זירה עכשיו. ששמה ישראל. ובהמשך אנחנו נשחק בה. אז... ששמה יוטיוב ישראל. בואו נראה, והוא פותח... אבל זיו, תעשה עוד הרבה... כמו שאתם רואים, פלג נכנס. טוב, אנחנו עוד מעט... הנה אתם רואים את פלג. הנה, רגע, זיו, עוד מעט נגמר סרטון. אז נמשיך בסרטון הבא. כן. אין מה לעשות. עכשיו איך... עם החיים. זהו, פלג זה אותו אחד. מה? תביא לראות. תראי לי. פלג, תעשה רדי. רגע, אנחנו צריכים... ונגמר הסרטון, ביי ביי ביוטיוב. רגע, עוד לא נגמר. אמרי אנובי. טוב, אם אתם רואים, עוד מעט נגמר לנו הסרטון. מקווה שנהנתם. אמרי אנובי. מקווה שנהנתם. מה? כמו שאתם רואים, הוא עכשיו יצא כסילונות. תקשיבו, זהו. דקה.